שלום כולם, כאן עומזרי וברוכים באים לדקת הנר השישי של חנוכה. בואו נלחץ על הכפתור הפעם, נראה מה יקרה. אני בכוונה שם את האדוונצ'ר. הגאונות. כן, זה מה שקורה, שיש פויזן 5, נאוזה, לא, 4. פויזן 4, נאוזה 4, ריג'נריישן 4. עשיתי את זה בעזרת הפונקציה החדשה של פטומיני אייטמס. טוב, בואו נפסיק עם זה. עוד הפעם. טוב, זה הכל היום. כאן עומזרי, ותודה רבה שצפיתם בספיישל החנוכה הזה. יאללה ביי.